עשרות מאוהבי ארץ ישראל ותומכי ההתיישבות הגיעו ליישוב חשמונאים, שם השתתפו בכנס נוסף לקידום החלת ריבונות ישראל על יהודה ושומרון. את הכנס שאורגן על ידי תנועת נשים בירוק ובשיתוף תנועת עם חזק, פתחה מצגת חדשה המנתצת מיתוסים שקריים שעליהם נבנה רעיון חלוקת הארץ. <ש> <ש> באנו לכאן הערב לומר לכם הצטרפו לפעילות למען החלת ריבונות ישראל על יהודה, שומרון ובקעת הירדן. כולם מבינים שמדינה פלסטינאית היא אסון. עלינו לפעול למען הריבונות. למה? כי זאת הארץ שלנו. וזה, זהו הצדק ההיסטורי והמוסרי. אין עם שמוותר על אדמתו. אין עם שמוותר על ביתו. באיחור של 46 שנה אנחנו צריכים להגיד מה כן. הכן הוא... כן להחלת ריבונות ישראל על יהודה ושומרון. אם חשבנו שבנייה והתיישבות זה מספיק, בן גוריון לימד אותנו שיש לאגור אומץ ולהכריז על ריבונות. לאחר מכן נשא דברים רב היישוב, הרב איתמר אורבך. העניין של ארץ ישראל הוא הברכה והוא החיים לנו ולכל העולם כולו. העניין הוא לא רק היסטורי, ולא רק כלכלי, ולא רק ביטחוני, אלה כולם חשובים, ואיננו מזלזלים בהם. היסוד הוא אלוקי מוחלט בקודש יסודו. אני חושב שהיא צריכה להתנהל בעצם בפעולה מקבילה. מצד אחד היא צריכה להתקיים בפעולה מן הסוג הזה שאנחנו עושים עכשיו, שכולנו צריכים להיות שותפים לה, של העלאת הנושא. של דרישה בנושא הזה, של העלאת הנושא הזה בפני אנשי הציבור שנפגשים איתם ושל יצירת מכנה משותף ציבורי רחב שאומר, רבותיי, אנחנו רוצים לראות צעדים מעשיים בכיוון הזה. בצד המאבק הכל כך חשוב הזה צריך לשים ולהמשיך לשים דגש על המאבק לשינוי פניה של מערכת המשפט. אי אפשר להשלים עם המציאות הנוכחית. כאשר מערכת משפט שנשלטת על ידי מיעוט שמאלי, רדיקלי, פוסט-ציוני, מכתיבה את ערכיה ומנסה להכתיב לנו, בסופו של דבר, שני הנערות האלה צריכים להתמזג ביחד כדי שאנחנו נוכל להגיע לתוצאה הסופית. הדמוגרף יורם אטינגר חשף נתונים מספריים נוספים המגלים את האמת מאחורי שקר השד הדמוגרפי. כמו שאתם רואים פה, אין פצצת זמן דמוגרפית ערבית. יש למעשה רוח גבית דמוגרפית אה, יהודית. הודות לעבודה הקשה שלכם, אנחנו נמצאים היום קרובים יותר לריבונות יהודית מאי פעם. כאשר נגיע בעזרת השם לריבונות יהודית מלאה, נזכור שאתן הייתם אלה שתחפו את הגלגל הענק הזה קדימה. צריך לדבר בשפה אחרת, זהו, גמרנו. אין דבר כזה שתי מדינות ולא שני עמים, יש מילה אחת שקוראים לה ריבונות. תנועת נשים בירוק מבטיחה להמשיך ברצף כנסי הריבונות, מתוך אמונה ביכולתו של עם ישראל לשוב ולאחוז את הגה המדיניות ולהציב חזון יהודי, מוסרי, ריאלי ובטוח, חזון הריבונות על ארץ ישראל כולה.